מנחות דף <פעין> הענוו, <וב> נתחיל עם עזרת השם במשנה בתחילת העמוד. התהליך שהיה עובר המנחה, זה משהו פשוט מרתק. דוגמה, כל המנחות טעונות שלוש מאות, שלוש מאות שיפה. <laughs> <laughs> מה זה שיפה? זה עוד עניין, אבל שלוש מאות. חמש מאות בעיטה. כל המנחות היו טעונות את כל שלוש מאות והחמש מאות הדברים שהזכרנו. זה, זה תהליך ממש מרתק. אז מה זה באמת שיפה? רש"י פה כותב שמשפשף בידו, בכף ידו כמובן, שמוליך ומביא בפיסת ידו עליהן. על מה? תכף נראה על מה. האם זה על החיטים או על העיסה? אחר כך התהליך לא נגמר. וחמש מאות בעיטה, באגרוף. היה מכה. במה הוא היה מכה? במה הוא היה משפשף? אה, אז פה יש שתי דעות. שיפה ובעיטה בחיתים. לפי דעת הנקמה, היו עושים את זה בחיטים כדי להשאיר את הקליפה מהם. רבי יוסי אומר, בבצק היו עושים את זה בשביל ללוש אותו ככה לישה מאוד מאוד איכותית ובלילה טובה. עכשיו, המנחות לא היו באים, כמו שאנחנו רגילים לראות, לשמוע, שהם היו באים במגש, אז מצטייר לנו כמו עוגה כזאת. המנחות היו באים כמו חלות נפרדות, בכמות. כמה, כמה חלות היו אה, מייצרים כל מנחה ומנחה? אז ככה, אה, יש ארבע סוגי חלות שברור מה הכמות שצריך להביא מהן. אה, שניים זה אה, החלות של לחם הפנים ושל אה, מנחת חביטין של הכהן גדול, אותם הם מחלקים ל-12 חלות. והיו את הלחמים של קורבן תודה, הרי היו מגיעים עם קורבן תודה ארבע סוגי לחמים, מכל אחד מהסוגים היו עשר, ביחד ארבעים. אז כל אחד מהסוגי לחמי תודה היה ממנו עשר. אותו דבר גם מהרקיקי נזיר, הנזיר היה מביא לחמים גם כן, אז גם מהלחמים של הנזיר, כל הסוגים מביאים עשר ממנו. שזה ברור, עשר, עשר, תודה ונזיר. ו-12, 12, 12 לחם הפנים וחביתים. Euh, מה לגבי שאר המנחות? מה הכמות שצריך להביא מכל מנחה? בזה ישנם שתי דעות. כל המנחות באות 10-10. חוץ מלחם הפנים וחביתי כהן גדול, שהם באות 12 דברי רבי יהודה. לפי דעת רבי יהודה, חוץ מהמקרים המפורטים שהתורה אומרת שצריך להביא 12 חלות, שאר המנחות 10, לא יותר. רבי מאיר אומר, כולם באות 12. כל המנחות, אם התורה לא פירטה את הכמות של החלות, זה 12. חוץ ממה שהתורה מפרטת, חלות תודה ונזירות, שהן באות 10-10, אבל כל השאר 12-12. אומרת הגמרא תנא, איך היו עושים את השפשפים ואת הבעיטות? אז שף אחת הוא בועט 2, שף 2 הוא בועט 3. זה ככה היה נעשה, זאת אומרת, זה לא היו ש... עושים את כל השלוש מאות שיפה בפעם אחת. לא, שיפה אחת, אחרי זה שתי בעיטות, שתי שיפות, שלוש בעיטות. ואז שוב פעם, שיפה אחת, שתי בעיטות, שתי שיפות, שלוש בעיטות. ככה זה חוזר חלילה, עד שעברו את כל שלוש מאות וה והחמש מאות בעיטות. באי רבי ירמיה, אמטויה ועטויה אחד, או דילמה אמטויה ועטויה תרי, מאי, תיקו. הוא שואל שאלה כזאת. האם, הרי מה זה שיפה? שמרחקים את שתי הידיים לכיוון החוצה ומחזירים אותם חזרה לכיוון פנים ככה על החיטים או על העיסה. השאלה אם זה שמסיטים את הידיים קדימה, זה פעולה אחת של שיפה, וכשמחזירים אחורה זה פעולה נוספת, או שכל הוצאה והחזרה זה פעולה אחת, והשאלה לא הזאת אין עליה תשובה. למדנו במשנה, שיפה ובעיטה בחיתים. רבי יוסי אומר, בבצק, שתי דעות. אומרת הגמרא היבה היה להוא, מה שלפי דעת רבי יוסי היו עושים את השיפה בבצק, האם זה רק בבצק ולא בחיתים? Uh, בבצק ולא בחיתים, עוד ילמא אף בבצק, והגמרא תשובה, תשמע, דתניא, שיפה ובעיטה בחיתים, רבי יוסי אומר שיפה ובעיטה רק בבצק, אז התשובה שזה רק בבצק. Uh, כמו שאמרנו במשנה, ישנם את שתי סוגי המנחות שבטוח באים 12-12, זה לחם הפנים ומנחת חביטין. ישנם את הסוגי מנחות שבטוח באים 10-10, זה 10 לחמים מכל סוג של לחמי תודה, ו-10 לחמים של אה, רקיקי נזיר. כל שאר המנחות יש בזה שתי דעות, האם מגיעים 10 או 12. אה, כל המנחות באות וכולי, 12, זה ראינו במשנה, כמו שפירטנו בהקדמה. אומרת הגמרא, לחם הפנים, מאיפה המקור שזה מגיע 12 לחמים? בדיאקטיב בי, כתוב מפורש שזה מגיע 12 לחמים. חביתי כהן גדול, עטיה חוקה חוקה מלחם הפנים. יש שחביתי כהן גדול גם ב 12, לומדים את זה גזירה שווה, מלחם הפנים. כל המנחות, דבעות 10-10, מנהלן. מאיפה יודעים שהן בעות 10-10 כל המנחות? לפי הדעה, שסוברת שלומדים שכל המנחות זה 10-10. אומרת הגמרא, גמר בבניין אב, דנו. כיוון שיש מקום אחד ששם כתוב שצריך עשר, אז כל המקומות, אם אין אה, סיבה לחלק ביניהם לבין אה, לחמי תודה, אנחנו אומרים שגם שם יהיה עשר עשר. גמר בבניין אב מלחמי תודה. שכמו ששם, עשר מכל סוג, מה לאלן? עשר אף כאן עשר. שואלת הגמרא, ולילף מלחם הפנים? שם יש שתים מה לאלן שתים אף כאן שתים עשרה? אומרת הגמרא, לא. מסתברא מלחמי תודה אבל אלה מלאף. יותר מסתבר, את המנחות נדבה ללמוד מלחמי תודה כשמשה ששם זה עשר ככה גם בשאר המנחות עשר. למה? מביאה הגמרא הקבלות שיש בין מנחת נדבה לש, ל, ללחמים של לחמי תודה ולא ללחם הפנים. למה? אומרת הגמרא קודם כל אה, אה, מסתבר מלחמי תודה אבל אלה מלאף שכן יחיד. לחמי תודה כל אדם יחיד יכול להביא. לא, לא כמו לחם הפנים, שזה דבר ציבורי. מביאים את זה בתוך ההיכל, פעם בשבוע, משהו אה, לכל עם ישראל ביחד. דבר נוסף, המתנדב. בן אדם מתנדב להביא תודה. בן אדם מתנדב להביא את שאר המנחות. אבל אה, ש... לחם הפנים זה לא התנדבות. כל שבת היו צריכים להביא את זה, זה חובה. דבר נוסף, שמן. לחמי תודה, ובמנחות אה, יש שמן. לחם הפנים אין שמן. דבר נוסף, נפסל. אם עובר עליו לילה, הוא נפסל בלינה. גם לחמי תודה, גם שאר מנחות. לחם הפנים, שבוע שלם נשאר, ולא נפסל בלינה. שלא בשבת, לחמי תודה, לא דוחים שבת. אי אפשר להביא בשבת קורבן תודה. אה, אותו דבר גם אה, כל המנחות של הנדבה. אבל לחם הפנים, רק בשבת היו מביאים אותו. אז אם כן, שוב פעם יש דבר שמקביל בין כל המנחות לבין לחמי תודה, שלא בטומאה. לחמי תודה לא היו מביאים עם הכוהנים טמאים. תחכה שהם יתערו ואז תביא. יש אותו דבר כל שאר המנחות, אבל לחם הפנים, בטומאה בטח, מה זה דבר של ציבור, קרבן ציבור דוחי טומאה. טומאה דחויה, הותרה בציבור. Uh, זה, זה הדברים שדומים, uh, שאר המנחות ללחמי תודה. שואלת אותם רגע? ואם אני אמצא לך ששאר המנחות דומים ללחם uh, הפנים, אז תגיד שצריכים באמת 12? אז הנה, אדרבה. מלחם הפנים אבל אלה מלאף שכן, א', הקדש. לחם הפנים הוא קודש קודשים. קודש קודשים, בדרגה גבוהה מאוד של המנחות. מנחות נדבה זה גם קודש קודשים. מקביל. דבר שני, לעומת, לעומת לחמי תודה שזה קודשים קלים, כל הקורבן תודה הוא קודשים קלים, אז כל שכן הלחמים שלו קודשים קלים, אז הוא לא דומה בעניין הזה למנחות. דבר נוסף שהתנדב, דבר נוסף, לחם הפנים הוא לבונה, בלחם הפנים, עם לבונה, בזכי לבונה. אותו דבר גם במנחות, שבן אדם מתנדב, מביא לבונה, אבל לעומת זאת בלחמים של תודה לא היו שמים לבונה. מה עוד? מצה. זה לא, אסור שזה יהיה חמץ, אבל לעומת זאת בלחמי תודה, זאת אומרת, גם לחם הפנים וגם אה, אה, מנחות נדבה, אסור שהם יהיו חמץ, הם חייבים להיות מצה. אבל בלחמי תודה ישנם אה, אחד מהסוגים שהוא מגיע חמץ. אז שוב פעם, יש פה דבר שמקביל בין כל המנחות ללחם הפנים, מול, שזה לא דומה ללחמי תודה. דבר נוסף, ועצם, דהיינו, זה בא בגלל עצמו, זה לא בא בגלל משהו אחר. זאת אומרת, אדם שמתנדב להביא מנחות, הוא מביא את המנחה בגלל שהוא רוצה להביא מנחה. אדם מביא לחם הפנים, הוא מביא לחם הפנים בגלל שהוא רוצה להביא לחם הפנים. אבל לחמי תודה באים בגלל שאני רציתי להביא קורבן תודה, אני צריך להביא ביחד עם זה לחם. זה לא בא בגלל עצמו. אז שוב פעם, יש פה דבר שדומה לחם הפנים לשער המנחות. ואומרת הגמרא, מה התשובה? אז למה באמת דימינו את זה ללחמי תודה? התשובה היא שאנך נפישן. ההקבלה שיש בין שער המנחות ללחמי תודה היא הרבה יותר גדולה. ישנם שישה דברים לדמות בין שער המנחות ללחמי תודה, אבל לדמות שער המנחות ללחם הפנים ישנם רק ארבעה דברים. אז שש זה יותר מארבע, אז לכן זה... נלמד מלחמי אה, תודה. אומרת הגמרא, ואי סבירה לן, כמו הדעה שסוברת, דבר הלמד מגזרה שווה, חוזר ומלמד בבניין אב. מה זאת אומרת? אה, פרשה מסוימת, שלמדו לאותה פרשה הלכה מסוימת, באיזה צורה למדו את זה? בגזרה שווה. מעניין אחד לעניין אחר. עכשיו, כיוון שפה יש את ההלכה הזאת שלמדו אותה בגזרה שווה, היא רוצה עכשיו ללמד לפרשה שלישית, פרשה אחרת. דרך מה? דרך בניין אב. יש דעה שסוברת שזה אפשרי. אם כן נשאלת השאלה, נעלף בבניין אב מחביתי כהן גדול? כי בחביתי כהן גדול לומדים גזרה שווה חוקה חוקה מלחם הפנים, שזה צריך להגיע 12 חלות. אז הוא היה נלמד מחביתי כהן גדול. לשאר המנחות, שכל המנחות יצטרכו להגיע 12 לחמים. מה להלן 12? אף כאן 12. אומרת הגמרא, מסתברא, אה, מלחמי תודה ולמלף. לא, גם אם דבר הלמד בגזירה שווה יהיה למד בבנייניו, אנחנו בכל זאת מעדיפים ללמוד מלחמי תודה. למה? דבר ראשון, שכן אדיוט. שאר המנחות, לחמי תודה, זה אדם רגיל מביא. מול euh, מנחת חביתין, זה כהן גדול. זה כבר משהו יותר גבוה מהאדיוט הרגיל. דבר נוסף, שהתנדב, זה דבר שבא בנדבה. לחמי תודה, אתה אומר, התנדבת להביא קורבן תודה, דבר גדול. אדם הביא מנחה, התנדב להביא מנחה. חביתין של כהן גדול זה לא התנדבות, זה חובה. אז שוב פה יש דבר שדומה, שאר מנחות ללחמי תודה ולא לכהן גדול. דבר שלישי. חצאין, הכוונה שזה לא יכול להגיע לחצאין, אבל מנחת כהן גדול היה מגיע רשמית בחצאין. הוא היה מביא, הכהן גדול בבוקר, מנחת חביתין שלמה, והיו חוצים את זה לשתיים, חצי בבוקר, חצי אחרי צהריים. אז שוב פעם, לחמי תודה לא היה מגיע לחצאין. ושאר המנחות גם לא באים לחצאין, אז הם הרבה יותר דומים מאשר חביתין. דבר רביעי, לפיגול. יש דין של פיגול גם בשאר המנחות, גם בלחמי תודה. אבל מנחת חוויתין לא שייך דין פיגול, שחושבים בשעת העבודה, מחשבה, שזה יאכל אחרי זמנו, אז הוא נאסר ומי שיאכל אחר כך מהקודשים יהיה חייב כרת. זה נאמר דווקא בלחמי תודה ובשאר המנחות, זה לא נאמר לגבי חוויתי כהן גדול. דבר נוסף, שלא בשבת. אסור להביא שאר המנחות שהן נדבה בשבת. זה לא דוחה שבת, תביא את זה ביום ראשון, מה, מה דחו? זאת אומרת, זה לא דוחה שבת, רק קורבן ציבור. זה נאמר לגבי שאר המנחות כמו לחמי תודה, אבל מנחת חביתין ודאי שדוחה שבת. שלא בטומאה. הדבר השישי, ששאר המנחות לא דוחים טומאה. לחמי תודה לא דוחים טומאה, לעומת מנחת חביתין שדוחה טומאה. אז אם כן יש הקבלה בין שאר מנחות ללחמי תודה, מה שאין בין מנחת חביתין. אז זו הסיבה שאנחנו מעדיפים לא ללמוד ממנחת חביתין, גם אם דבר הלמד בגזירה שווה חוזר ומלמד בבנייניו, אנחנו לא נוכל ללמוד ממנו, מכיוון שמנחת שאר המנחות נדבה דומים יותר ללחמי תודה. אומרת הגמרא, אדרבה, אם אפשר ללמוד מחביתי כהן גדול, תקפוץ על המציאה. מחביתי כהן גדול, אבל היא למלף. מה הסיבה? שמונה סיבות. שחביתי כהן גדול דומים לשאר המנחות. א', שכן, דבר ראשון, יסרון. כל מנחה רגילה באה יסרון אחד. חביתי כהן גדול גם כן באה יסרון אחד. לעומת לחמי תודה שלא באים יסרון אחד. כלי, שאר המנחות באים בכלי. מנחת חביתין באה בכלי של כהן גדול, אבל לחמי תודה לא, לא בא בכלי שרת. מתקדש, לא מתקדש גם בקלישארים. דבר שלישי, הקדש. שאר המנחות יש להם דין של קודשי קודשים, הקדושה שלהם חמורה. חביתי כהן גדול, אותו דבר, קודשי קודשים, הקדושה שלו חמורה. חכמי תודה, תודה זה קודשים קלים. הלחמים של התודה גם קודשים קלים, אז הם לא דומים לשאר המנחות. ולבונה, שאר המנחות, תאונות שיפזרו עליהם לבונה. מנחת חביתין שקויין גדול, תאונה לבונה, אבל לחמי תודה לא תאונות לבונה. דבר נוסף, מצה, כל המנחות באות מצה, מנחת חביתין גם באה מצה. לחמי תודה, ישנם עשר לחמים מתוך הארבעים שבהם חמץ. דבר נוסף, ועצם, שאר המנחות באים בגלל עצמם. ייחוס עצמי אפשר לקרוא לזה, הם באים בגלל שהתנדבו להביא מנחה. אדם, כהן גדול שמביא מנחת חביתין, הוא מביא מנחת חביתין בגלל מנחת חביתין בלבד. בגלל דבר עצמו. כשמביאים לחמי תודה, הם באים בגלל הקורבן תודה, הם לא באים בגלל עצמם. אז שוב פעם, יש פה הקבלה בין שאר המנחות, דווקא למנחת חביתין ולא ללחמי תודה. דבר נוסף, דבר נוסף, הגשה, הדבר השביעי. את שאר המנחות, כשמיעים לבית המקדש, צריך להגיש את זה לקרן דרומית-מערבית של המזבח. מנחת חביתין גם. לחמי תודה לא צריך. אז שוב פעם יש פה דמיון בין שאר המנחות דווקא למנחת חביתין. והדבר השמיני, ואישים. חלק משאר המנחות, הקמיצה, היו מקטירים על האש של המזבח. מנחת חביתין של כהן גדול, כולו היו מקטירים על המזבח. לחמי תודה... שום דבר ממנו לא היה מק מקטירים על המזבח, כולו לא היה נאכל הכוהנים. יש פה שמונה דברים ששאר המנחות דומות למנחת חביתין, אז למה שלא יבואו 12 כמו מנחת חביתין? למה הם צריכים לבוא 10 כמו לחמי תודה אם יש הרבה יותר דברים שהם דומים למנחת חביתין? ואנן נפישן, ויש עוד הרבה דברים שהם דומים הרי למנחת חביתין, אז למה אתה מדמי אותם דווקא ללחמי תודה? תרצת הגמרא, אדיוט מאדיוט עדיף לי. אמנם שהדמיון שיש בין שאר המנחות למנחת חביטין שמונה דברים הם דומים, לעומת לחמי תודה שהם דומים רק בשישה דברים. אבל הדבר הזה, שגם שאר המנחות וגם לחמי תודה, זה דבר שכל בן אדם פשוט יכול להביא, הקשר ביניהם הוא הרבה יותר חזק. עצם זה ששתיהם זה של אדיוט, זה לא כהן גדול, שתיהם זה אדיוט, זה כבר הרבה יותר דומה מאשר מנחת חביתין, שזה רק מגיע לידי כהן גדול. למדנו <עמדם> במשנה, רבי מאיר אומר, כולם באות 12. חוץ מכמובן חלות תודה, לחמי נזירות, רקיקי נזיר, שהם באים 10-10 כי התורה מפורש, אנחנו לומדים שהם באים 10-10, אבל שאר המנחות שלא כתוב לנו מפורש, הם באים 12-12. מייקה סבר, שאולי הגמרא. למה רבי מאיר סובר שכל המנחות באים 12-12? אי סבירה לידי דבר הלמד בגזירה שווה, חוזר ומלמד בבני, בבניין אב, אם הוא סובר כמו הדעה שאומרת שנכון. מאיפה אני יודע שחביתי כהן גדול באים 12-12 חלות? בגזרה שווה אני לומד את זה מלחם הפנים. עכשיו, ממנו אני הולך ולומד בבניין עניו לשאר המנחות. אפשר, אם זה אפשרי, אז באמת אה, אפשר ללמוד. יליף מחביתי דה כהן גדול, דען אין לומדים את שאר המנחות מחביתי כהן גדול, שהם באים 12-12, כי הרי הדמיון שיש בין שאר המנחות לבין מנחת... אה, חביתין של הכהן גדול, הרבה יותר גדול מאשר הדמיון שיש ביניהם לבין מה שאמרנו, לחמי תודה. כמו שפירטנו קודם, שלדמיון ללחמי תודה יש רק שישה דברים. לעומת זאת, ל... למנחת חביתין ישנם שמונה דברים שהם דומים. אי סבירה לי דבר הדבר הלמד בגזרה שווה, אינו חוזר ומלמד בגזרה שווה, בבנייניו. אז אם כן, מאיפה נלמד באמת בכל המנחות שזה בא 12-12? יליף מלחם הפנים. לומדים דווקא מלחם הפנים. למרות שהדמיון בין שאר המנחות ללחם הפנים הוא פחות מאשר ללחמי תודעה, אבל הקדש מהקדש עדיף לי. עדיף לדמות שאר המנחות שהם קודש קודשים ללחם הפנים שהוא גם קודש קודשים, מאשר לדמות את זה ללחמי תודה שהוא קודשים קלים. חוץ מלחמי תודה... ונזירות שהן, לפי כל הדעות, באות עשר עשר. לחמי תודה, בעד יכתיב בו. כתוב מפורש שהם באו עם עשר עשר. יש לימוד מיוחד על זה, אבל זה כתוב מפורש. נזירות, מאיפה לומדים? דאמר מר, כתוב פסוק שלמיו, כתוב תודת שלמיו. לרבות שלמי נזיר, תודת שלמיו, זאת אומרת... אה... יש שלמים מסוימים, שלמי נזיר שהם כמו תודה. ומכיוון שכבר אנחנו יודעים שש, שגם שלמי נזיר וגם תודה, יש כבר משהו שמקביל ביניהם, שהם הקורבנות שבאים ביחד עם לחם. רוב הקורבנות לא באים עם לחם, אבל הם משהו מיוחד בשתיהם, מקביל בשתיהם, שהם באים עם לחם. אז אנחנו מעדיפים לדמות ביניהם, אם התורה עוד מדמה שלמי תודה, תודת שלמיו, אנחנו אומרים שהם באים בסדרה של 10-10 לחמים. אמר רב טוי בר כיסנא אמר שמואל, לחמי תודה שבמקום לאפות אותם מכל סוג, מכל אחד מהארבע סוגים עשר, הוא עפה מכל סוג לחם אחד, ארבע לחמים סך הכל, שעפה ארבע חלות יצא. שואל את הגמרא והבין ארבעים, צריך מכל סוג עשר, זה יהיה ארבעים. למצווה, מצווה מן המובחר שיהיה ארבעים, אבל בדיעבד אם היה ארבע, גם טוב. שואלת הגמרא, והבאי יפרושי תרומה מנהי, מה זאת אומרת, מכל עשר היו מורידים אחד לתרומה לכהן, אז אם עשית את הכל חתיכה אחת, מאיפה תיתן תרומה? אומרת הגמרא, וכי תימא דמפריש חתיכה, מתוך החלה הגדולה הזאת, ואת זה הוא ייתן, מכל חדה וחדה. הרי זה לא נכון, כי אחד אמר רחמנא, ולומדים מזה שלא יטול פרוס, שאי אפשר לקחת חתיכה פרוסה מתוך הלחם, אלא שלם. אומרת הגמרא, דפרישינו בלישה. כשהולש את הלחמים, הולש אותם ארבע לחמים שלמים, או ארבע אכלות שלמות, והוא הפריש עשירית, עשה אותה חלה קטנה כזאת, וזה בתור תרומה, ו... ואז הוא עפה אותם אחרי שהוא הפריש. שואלת הגמרא מייטיבי, כל המנחות שריבה במידת חלתן, למשל שהוא הביא במקום עשר, הוא הביא שתים עשרה. או שמעט במידת חלתן הוא הביא רק תשע. כשרות, חוץ מלחם הפנים, שצריכים להגיע 12, חייבים שהם יהיו רק 12, וחביתי כהן גדול, שחייבים להיות גם כן 12, חייבים, ואסור שהם יהיו סכום אחר, ומה כתוב כאן? לחמי תודה. חייבים שיהיו 10, פה במקרה הזה זה 10. רואים מכאן, שחייבים לאפות אותם 10. אחרי זה כתוב גם נזירות, בכל אופן, שצריך שיהיו עשר עשר, רקיקי נזיר. עונה הגמרא, עודה אמר, כמו תנא קמא, כהאי תנא, תנא קמא של התנא הבא. לתניא, כל המנחות, שריבה במידת חלתן, הוא חילק אותן להרבה חלות, או שמיעט במידת חלתן, הוא שם מדי קצת חלות, סובר תנא קמא שהן כשרות, וזה כולל לחמי תודה. חוץ מ... לחם הפנים וחביתי כהן גדול. שתי אלה חייבים סכום של חלות 12. אבל לחמי תודה מותר להוסיף או להוריד. אז כמו הדעה הזאת התנא שלנו סובר. ויש אומרים שחולק, והם, והם אומרים, הם חולקים ואומרים, אף לחמי תודה ונזירות חייבים שיהיה את אותו כמות. אבל אנחנו לא סוברים כמו הדעה הזאת, אלא כמו הדעה הקודמת. אמר רב מנחת מאפה שהפך חלה אחת במקום עשר. מאחד מאפי תנור צריך עשר, שרק כחלה אחת. יצא. מה הייתה? מה? כתוב מצות, אבל בלי וו. זה מצת. שון יחיד, כתיב. שואלת הגמרא מתקיף לרב פאפה, תמה דכתיב מצות בלי וו. אך תיב מצות עם וו. לא, הייתה מה שחייבים שיהיה עשר? ואגבי לחמי תודה דכתיב מצות עם וו. בכל אחד מהארבע סוגים, כתוב מצות עם וו. ואמר רב טובי בר כיסנא, אמר שמואל, אחמי תודה שאפען ארבע חלות יצא. אז אתה רואה מפה שאפילו שהוא עשה אותם ארבע חלות גם ב... יצא, אפילו שכתוב עם ו' לשון רבים. עונה הגמרא, ההיא פליגה. באמת, זה חולק על דברי רב הונא. באמת רב הונא סובר, שצריך שיהיה עשר גם שם. אומרת המשנה, העומר, מנחת העומר, שהם מביאים ביום ט"ז בניסן. הם מביאים מנחת העומר, וזה היה מתיר את התבואה החדשה. באכילה לכל אחד. אז המנחת העומר הזאת, אה, המנחת העומר היה בעיסרון, דהיינו עשירית, של המידה שנקראת איפה. יש מידת נפח שנקראת איפה, מנחת העומר הייתה מגיעה בסולת במידה של עשירית מהאיפה הזאת. משלוש שאין, היו לוקחים שלוש שאים שלמים, שלמעשה שלוש שאין זה בעצם יוצא איפה. שלוש שאין, מידה של שלוש שאין זה מידה של איפה אחת. אז לקחו איפה שלמה, והיו אה, מנפים אותה ומנקים אותה, עד שהיא הייתה נהיית נקייה נקייה, והיה אצלם ממנה רק עשירית, יסרון, ומזה היו עושים את המנחת העומר. שתי הלחם, היה בה שתי עשרונים, דהיינו כפול בכמות בסופו של דבר, והיו מייצרים את זה גם כן משלוש שאין. כי היו צריכים, לא היו צריכים לנקות את זה כל כך הרבה, אני רוצה להסביר למה. לחם הפנים היה מגיע 24 עשרונים, כי זה הרי היה 12 לחמים, כל אחד מהם היה שתי עשרונים, והוא היה מגיע מ-24 שאין. דהיינו שבסופו של דבר, זה יצא שהיו מנפים אותו רק שהוא נהיה שליש בסופו של דבר, דהיינו זה לא עשירית, זה לא חמישית, אלא שליש. זאת אומרת... אם, אם אנחנו בעצם מסדרים את זה, מנחת עומר, או אחרי שהם מנפים אותו, הוא היה יוצא עשירית מהכמות הברוטו, אם אפשר לקרוא לזה ככה. היו מביאים שלוש שיאה ומוציאים מזה רק עשירית. אה, בשביל, ש, אה, לחם, בשביל שתי הלחם, היו עושים חמישית. בשביל אה, לחם הפנים, היו עושים שליש. היו מנקים שליש. הגמרא תסביר איך, ב, למה באמת לא היו צריכים כל כך הרבה לנקות בלחם הפנים. גם שתי הלחם פחות היו צריכים לנקות מאשר עומר, למה עומר היו צריכים כל כך הרבה לה... להוציא בשביל שבסופו של דבר זה יצא נקי לגמרי. אומרת הגמרא, מה איתם, הנה עכשיו, הגמרא מבארת באמת מטה. כיוון, למה באמת או, העומר היה צריך להגיע משלוש שאין, היו מוציאים עשירית מזה? מה התשובה? כיוון דה מחדש אתי, תבואה חדשה יש לה עדיין הרבה סובים. ולא רק זה, הוא מסעורים אתי, סעורים גם יש לה הרבה סובים שלא אוכלים. אז אה, יסרון מובחר, מנופה, לא אתי, לא יוצא, אלא משלוש סאין. היו צריכים ממש עשירית מתוך כל הכמות, בסופו של דבר בשביל שייצא סולת נקייה. שתי הלחם, שתי עשרונות משלוש סאין, זה כבר חמישית. למה צריכים פחות לנקות? כיוון דמחיטין אטיאן. אז mm. אף על גב דמחדש אטיאן. זה שזה מגיע מחיטין זה כבר יותר נקי, מה שעושה הורים. אפילו שזה מגיע גם כמתבואה חדשה, שזה גם פחות נקי. אבל בכל זאת, אנחנו אומרים שלא צריך כל כך הרבה לנקות אותו. שתי עשרונות, אטי, עת, אטו משלוש שאין, דיינו, ניקו אותו חמישית. נשאר חמישית בסופו של דבר, מתוך כל הכמות. לחם הפנים, למה באמת רק היו צריכים לנקות אותו שליש? אטיאן, אה, לחם הפנים, עשרים וארבעה עשרונות מ-24 שאין, וכמו שאנחנו יודעים שכל עשרון זה שלוש שאין, אז זה היה שליש. אה... מה הייתה? מה? כיוון מחיטין עטו, היו מביאים את זה מחיטין שהם כבר נקיות יותר, ומישן עטו שהם גם כן כבר מפחות צובים. אז איסרון נובחר עד אימי שאה, להגיע לאיסרון. היה מספיק, מספיק שאה אחת, ושליש מזה היה כבר נקי לגמרי. תנו רבנן. כל המנחות שריבה במידת עשרונם, הוא עשה את זה גדוש בתוך הכלי. או שמיית במידת עשרונם, היסרון, דהיינו שהוא עשה את זה מחוק מדי, דהיינו מדי קצת, אז הן פסולות. עכשיו מה קורה, זה לגבי היסרון, הא זה כבר הכמות של הסולת שצריך בשביל לעשות מזה מנחה בפועל. אבל אם הוא ריבה במידת צאין שלהם, משהו קצר בשביל לנפות, או שהוא מיית במידת צאין שלהם, כשרות, כי בסופו של דבר, מה שצריך זה שיהיה יסרון. אם יש לנו יסרון של קמח, של, של סולת, גם אם בסופו של דבר קצרו פחות מהכמות שצריך, בדיעבד זה יקשר. אבל אם בסופו של דבר סולת אין לנו מספיק, או שיש מדי הרבה, אז זה פסול. אומרת המשנה, העומר היה מנופה ב-13 נפה. למה? הלכה למשה מסיני שצריך לנפות את הקמח של העומר ב-13 נפות. את העומר. שתי הלחם היה מספיק ב-12. ולחם הפנים... היו צריכים לנפות ב-11 נפות. רבי שמעון אומר, לא היה להם קצבה, כמה נפות. תנקה, תנקה, עד שזה נקי. אלא, סולת מנופה כל צורכה היה מביא, שנאמר, כתוב לגבי אה, לחם הפנים, ולקחת את שזה צריך להיות סולת, בשעה של ואפיתא, בשעת האפייה זה צריך להיות נקי. וזה מה שבעצם אה, אה, מדריך אותנו, שבסופו של דבר זה יהיה סולת נקי בשעת אפייה. אה, ולקח את הסולת ואפית אותה, שתיהם מנופה כל צורכה בשעת אפייה. אומרת הגמרא תנורבנן, איך היו מנפים ב-13 נפה או ב-12 או ב-11, מה היה הסדר? אז לפי הדעה הראשונה, היו פה רק שתי נפות, ובהתחלה היו מנפים בנפה דקה, שהנקבים אה, דקים. ואחר כך בגסה, אחר כך שוב פעם בדקה, ואחר כך שוב פעם בגסה, וככה חוזר חלילה כמה פעמים שצריך לנפות. רבי שמעון בן אלעזר אומר, 13 נפות היו, היו 13 כלים של נפות במקדש. זו למעלה מזו וזו למעלה מזו. העליונה הייתה עם חורים הכי גדולים, מידה הכי גסה. היא הייתה קולטת צובין. התחתונה, שהיא הכי דקה למטה, היא הייתה קולטת רק סולת, רק את הסולת הנקי. למדנו במשנה, רבי שמעון אומר, לא היה להן, אה, לכמה נפות שהיו צריכים, לא היה להן קצבה. אלא עד שזה נקי, מנפים עוד פעם ועוד פעם עד שהסולט נקי. תנוע בנן. אה, כתוב פסוק בלחם הפנים. פסוק אומר, ולקח את סולת ואפיתה אותה. לומדים מזה, אה, מזה שכתוב סולת ואפיתה. סולת מלמד שניקחת סולת. מה פירוש? אתה הולך לשוק ואתה קונה סולת מנופה. צריך לקנות אותו סולת מנופה בשביל לחם הפנים. ומניין שאפילו חיטין, תלמוד לומר ולקחת מכל מקום. דהיינו שאפשר גם לקחת חיטין שלמות ואנחנו נטחון אותם ואנחנו ננפה אותם. למרות שבעצם זה הפסד מסוים בשביל בית המקדש. יותר טוב שיקחו כבר סולת נקי לגמרי ואז הם חוסכים. יכול אף בשאר המנחות כן, שאי אפשר לקנות חיטים ולטחון ולנפות את זה לבד. תלמוד לומר אותה, דווקא אותה, את הלחם הפנים ולא שאר המנחות, בשאר המנחות אי אפשר לקנות חיטים מן השוק. מה הסיבה? מפני החיסכון. יש כאלה שגורסים חיסכון עם כף, או חטא שנייה כמובן, כן? זה יותר חסכוני. למה זה יותר חסכוני? מה מפני החיסכון? אמר רבי אלעזר, התורה חסה על ממונם של ישראל, רש"י פה מסביר, לפי שלחם הפנים הם 24 עשרונות, זה כמות גדולה, כל לחם זה שתי עשרונות. ולפי שהן בכל שבת ושבת, כל שבת היו צריכים לחם הפנים חדשים. איך קוראים לזה? פנים חדשות, לחם הפנים נוספים. ולפי שהן בכל שבת ושבת, ועולים לדבר גדול, מותר לקנותן מן החיטים, או כשאתה קונה חיטים, אז אתה חוסך, אתה לבד עושה את כל העבודה, אתה, אתה מקבל את זה ביותר בזול. Uh, כדי שיבוא לחם בזול יותר משאם היו לוקחים סולת מנת הגר. כשאתה קונה סולת נקייה זה יותר זול. כשאתה קונה לחם, ואתה, כשאתה קונה uh, uh, חיטים ואתה טוחן את זה לבד, זה כמובן יותר חסכוני, אתה רוצה את העבודה לבד. Uh, ש... כשהקונה סולת, קונה אותה ביוקר, אבל שאר מנחות שצריכים להביא בבית המקדש, שהן דבר מועט, כמה פעמים כבר הביאו מנחות בבית המקדש, ואין באות תדיר, הם לא באים הרבה, לא הותרו לקנות כי אם סולת. רק כשהוא כבר מנופה לגמרי, היו צריכים לקנות אותו מנופה. לא היו מנפים אותו לבד, לא היו טוחנים אותו לבד. לעומת לחם בפנים שהיה מותר גם לקנות חיטים ולטחון אותם לבד ולנפות אותם לבד בשביל לחסוך כי זה היה כמות גדולה כל שבוע ושבוע. איך הרמיזה? איפה יש רמז בתורה שהתורה חסה על ממונם של ישראל? דכתיב והשקת את, את העדה ואת בעירם. זאת אומרת, התורה כשהיא מספקת מים היא הייתה יכולה לספק מים רק לבני אדם, בשביל מה צריך לספק מים גם לבהימות? לא. והיא השקיתה את העדה, את עם ישראל, וגם את בעירם, גם את הממון של עם ישראל, את הבהימות שלהם. למה? כי התורה חסה על ממונם של ישראל, היא חסה גם על הבהימות. אז אם כן, התורה מלמדת אותנו כמה צריך לשמור על רכוש של כל יהודי ויהודי, על הרכוש שלנו, ועל הרכוש גם של אחרים. הדרן הלך, אלו מנחות נקמצות, סייעתא דשמיא, בשעה טובה ומוצלחת. ועד כאן השיעור על דף ה-Nו.